Ali Moshe Tirosh, Ben 77, Yelit Varsha, Miaba Shmuel Bevima Regina. עברתי את מלחמת עולם השנייה, אני ניצול שואה. ותמשיך. אני שואל, מי יספר את הסיפור שלי אחרי שאני אלך לעולם? אני רוצה להבין כל מה שאתה זוכר בגן החיות. אז אנחנו על הבן שלהם. רישה. אתה, מה הזיכרונות שלו? אני זוכר שהוא היה מביא לנו מזון והיה מנקר. הוא היה מביא את המזון. הוא היה מביא. רוב המזון לפעמים הייתה יורדת אנטרנינה. אבל לזיכרון ממש זה רישה. ומה רשיקה מביא? אתה זוכר? מה שהם בישלו בשבילה. לא, בסדר. לא זוכר מה. לא זוכר זה. לא. אבל בטח היה... לא היינו רעבים. לפני שהגעת היית רעב. כן. תאומי. אתה זוכר את הרגע הראשון שקיבלת את האוכל החם הזה? יש איזה זיכרון כזה שאתה... פתאום יש אוכל כאילו... פתאום נעשה לנו טוב, בווגו, בפולנית. כן. ככה, גוף מתחמם, נעים לך. ואחותך, אתה סיפרת זה שהיא בכתה. זה היה כל הזמן, היא נרגעה קצת? היא נרגעה, היא ראלה לי, קודם כל אני אחיה, והיא ראתה שאני יותר שקט, אז גם לאט לאט. חוץ מזה היא טייפה מבכי. וכשהייתם שם, כל הזמן זה היה למטה, הייתם לפעמים עולה למעלה? כל הזמן. פה יש אידיוקים, כי הם כותבים שהיינו עולים. שום דבר. לא. כל הזמן למעלה. כל הזמן היינו במרתף הזה. כל הזמן, רק שהביאה את אמא ואבא, אז היינו עלים. בכמה דקות. כן, ואז שהיא רצתה לצבוע לנו בבלונד את השערות, גם עלים. לא זוכר שעלינו פרט לזה. וכשאתה חושב על זה, אתה זוכר את הפסנתר, אתה זוכר את המנגינה? אם היו מנגנים לך היום, איזה תחושות היו? אני במקרה קצת אגלה לכם סוד, כשהייתי צעיר בפולין, הייתי רוקד בלט. או! הבן של הבוקסר רקד בלט? אבא שלי שחי, רצה. אסור היה לי לשחק כדורגל עם ילדים, כלום, רק בוקס. אתה זוכר אבל את גברת ג'בינסקי עם הפסנתר? כן, זה אנחנו למדנו מהר מאוד, אנחנו צ'יק היינו תופסים את המצב, כי כבר היה לנו בית ספר לא קטן קודם. בדיוק, אז מה היה? אם היו עורכים אצלם, היא הייתה מנגינה אחת. איזה מנגינה? פולונז או משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק. ואז אנחנו היינו יודעים שיש אנשים זרים, צריך להיות בשקט, לא לדבר, לא להשתעל, לא שום דבר. ואז היינו יושבים שם מתחת למדף בפינה. אתם הייתם לבד שם? היו עוד אנשים? אני לא. אנחנו היינו לבד. אם היו עוד אנשים בגן חיות, אני לא יודע על זה. אבל פחות או יותר אני בדיעבד יודע שכן, שהיה. אבל בתוך הווילה, שאתם הייתם שלושה שבועות לבד ממה שאתה יודע. כן. הבנתי. כן. והזיכרונות שלך זה בעצם הפסנתר. הפסנתר, ופעם אחת היא עשתה מפגש. היא הייתה, עשתה מפגש שהביאה את אבא ואמא למטה. ואז אנחנו בכינו מאושר, שיש, כי אני כבר התחלתי לפקפק עם אבא ואמא ישנם. וכמה זמן היית באותו רגע עם אבא ואמא? כמה זמן הייתי ב... כשהם באו? לא הרבה. לא, איזה... לא הרבה, דקות. דקות. כן.
כן, היה פחד מבעל שיר.